זה קורס לא קל, מאוד ארוך, הרבה שלבים שבהם מחכים לראות את הסוף, ועכשיו הסוף מגיע, שזה מאוד מרגש. ואני רוצה להגיד גם לכל אחת שמתלבטת, שחוששת, ללכת ולנסות. אני גם חששתי, ולא הייתי בטוחה אם זה המקום שלי, והלכתי, ניסיתי, והנה אני פה, ואני ממש ממש מרוצה. לא הייתי מחליפה את זה בשום דבר אחר. כן, זה קשה, אבל בסוף צולחים קשיים ומרגישים תחושת מסוגלות מטורפת, ושווה, שווה כל רגע.